אמר החפץ חיים, אדם יכול הקדוש ברוך הוא, אדם יכול להגיע לשמיים, בחור ישיבה יכול להגיע לשמיים עם חבר שלו שהיה איתו באותו חדר, והוא מגיע והוא רואה שחבר שלו מקבל שכר על 24 שעות לימוד תורה. רבונו של עולם, יש דבר כזה שאדם לומד 24 שעות? איפה אוכל? איפה שינה? איפה כבוד המקום ללכת להתפנות? איפה דברים הכרחיים? אי אפשר 24 שעות. אז איך יש מציאות שהבן אדם הגיע לשמיים והוא קיבל 24 שעות? לעומת זאת, חבר שלו קיבל רק על הזמנים שהוא למד באמת. אומר החפץ חיים, אדם שהולך לישון ואומר, ריבונו של עולם, אני הולך לישון בשביל שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אני הולך לאכול שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אני הולך לסיבוב, לטיול, להליכה, בשביל שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אדם שמקדיש את כל הזמנים שלו בשביל שיהיה לו כוח ללמוד תורה, זאת אומרת שכל כולו חלק מהתורה הקדושה. ולכן הוא מקבל שכר 24 שעות. ואדם שלומד בשעת לימוד, בשעת אכילה, הוא אוכל את אהבתו, בשעת שינה הוא דופק חרופ, אז זה לא חלק מהתורה, ולכן הוא מקבל שכר רק הזמן ללימוד תורה. וזה היסוד הגדול שאנחנו צריכים ללמוד לקראת מתן תורה. כיצד אנחנו נקבל את התורה? שבוע הבא אנחנו מקבלים את התורה, מעמד הר סיני, מעמד שכל העולם כולו שמע אותו, ואנחנו זכינו מתוך כל האומות לקבל את התורה, ואמרנו נעשה ונשמע, האם באמת אנחנו מרגישים על עצמנו שאנחנו באמת נמצאים במצב של מתן תורה, או שאיפה אנחנו ואיפה התורה? איפה אנחנו ואיפה נעשה ונשמע? איפה אנחנו ואיפה קרבת אלוקים? יש לנו שבוע וקצת, להגיע למתן תורה יותר מוכנים. איך אנחנו מגיעים מוכנים? שמיטה. בעת השמיטה, זורק את השכל, זורק את עצמי, בלי חשיבה. ריבונו של עולם, אני רוצה להתקרב אליך. איך מתקרבים אליך? שמיטה. כמו שאדם לא עובד שנה שלמה והכסף מגיע אליו ויש לו ברכה, ככה אדם צריך לשמוט את עצמו לכבוד הקדוש ברוך הוא. יש לנו שבוע וקצת, אז את הזמנים הנותרים שיש לנו, את כל הזמנים הריקים האלה, למלות אותם בקריאת תהילים, בלימוד, במשניות, בשמיעת שיעור תורה, בחסד, לא סתם למרוח את הזמן, בשבת. שבת אחרונה יש לנו לקראת מתן תורה, אחרונה. איך ננצל אותה? האם נשען? או שנבוא למתן תורה מוכנים? בוודאי שכל אחד מאיתנו צריך לבוא מוכן למתן תורה. לא העיקר לספור את העומר. ספירת העומר באה כהכנה. להגיד, הנה, אנחנו מגיעים עוד יום, עוד יום, עוד יום, עד שאנחנו מגיעים לשיא. האם אנחנו מגיעים רק בספירה באלמה, או שבאמת אנחנו מכינים את עצמנו, כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחת ואחת מאיתנו. צריכים לדעת שאנחנו צריכים למלות את הזמן. וגם שאנחנו עושים את הצרכים הגשמיים שלנו, שאנחנו צריכים אותם להגיד, ריבונו של עולם, אני הולך לעבוד כי אני צריך להחיות את המשפחה שלי, אני עושה את ההשתדלות. וגם על זה אתה תקבל שכר. ואיך הראיה? שלאחר מכן אתה מנצל את הזמן ללמוד תורה. אתה יושב בבית ולומד תורה, אבא, הבן רואה את האבא חוזר מעבודה גמור, עייף. כולו רק רוצה לישון והוא מוציא ספר והוא יושב ולומד. איזה חינוך יש לילד שהוא רואה דבר כזה. איזה שמחה. ודאי שזה דבר גדול.